בוקר טוב, יום שישי, מסכת בבא בתרא. הגמרא דנה בן אדם שקיבל פקדונות מנשים, מקטנים, מעבדים. אומרת הגמרא, קיבל מן הקטן יעשה לו סגולה. הרמב"ן שואל, הרי צריך להחזיר את זה לקטן. למה לא יחזיר לקטן? ממה נפשך? אם הוא קיבל את החפץ מאחר, הרי זה עבדה מדעת, אז הוא לא חייב להשיב לו. ואם הקטן מצאו, עדיין אפשר להחזיר לתינוק ולהיפטר. בקיצור, אל תגיד שהוא לקח את החפץ מהקטן והגביאו, והוא התחייב להשיב את זה לבעלים, שכאילו זה כמו איזה עבדה, שהרי דין זה נאמר רק בבעלי חיים, שהיא רגילם ללכת על ידי זה שנטלם, אבל בחפץ אין כזה דבר. אז באמת הראשונים אומרים שאין החינמי, אפשר היה להחזיר את זה לקטן. אבל כדי לצאת ידי שמיים, אנחנו עושים עם זה משהו לקטן. ובאמת, אם החזיר לידיו של התינוק, אין החינמי, הוא לא יהיה חייב לשלם. המחנפיים כותב שמה שאם החזירו לקטן פטור, זה לשיטתו, שגם אם האפוטרופוס פשע, הוא פטור. אבל באמת הוא אומר, המחנפיים, שזה לא נכון. אפילו אם נאמר שהאפוטרופוס חייב בפשיעה, כאן, מי שמחזיר לתינוק, הוא יהיה פטור. כי הרמי, זה שהאפוטרופוס חייב, זה הוא קיבל מהאבא, הוא קיבל דין שומרים. אבל כשהקטן מסר לו, לכאורה אין לו שום חיוב של שומרים. אוקיי, כך, אז אם כן, אז אין החינם, זה הסבר אחד. היה דרמה כותב, לא, שהוא לא יוצא ידי חובה כשהוא מחזיר לקטן. כי גם בעבדה שלא צריך להחזיר לדעת בעלים, אבל צריך להחזיר את העבדה למקום המשתמר, וקטן לא נחשב כמקום משתמר, כי הוא לא בר דעת. וכך גם עולה מתוך דברי הרשב"ם בפשטות, שאם הוא יחזיר את זה לקטן, זה כאילו משליך את זה לאיבוד. כמובן, כל זה דווקא בקטן שלא הגיע לעונת הפעוטות. אבל אם הוא הגיע לעונת הפעוטות, שמקחו מקח, ומקרו ממכר, ודאי שהקטן יכול לתבוע שיחזיר לו מיד. ככה, בפשט, כתבו הראשונים, אמנם יש כאלה שדקדקו מהרשב"ם, שגם בקטן, שהגיע לעונת הפעוטות, לא ככה, לא יחזיר. וכולם שאמרו בשעת מיטתם של פלוני, בשעת מיטתם של פלוני, אני אעשה כפירושה. כלומר, אישה נאמנת לומר בשעת מיטתה, שהמעות שנמצאים אצלה הם לא שלה, אלא של מישהו אחר. מדוע היא נאמנת? זה יש כאלה שאומרים, שבגלל שאישה תמיד נאמנת לומר דברים שלה שהם שלה ואין לבעלה רשות בהם, אז היא גם נאמנת להגיד שזה של פלוני. אבל מי שאומר שהיא לא נאמנת לומר הנכסים שבידה, שאין לבעלה בהם כלום, אז למה כאן היא נאמנת? כאן זו הלכה מיוחדת, שאדם לא משקר בשעת מותו. אנו, שאם הם אמרו, אמרו, מצוין, אבל אם לא, יעשה פירוש לפירושה. הרמב"ן, נחלקו רבותינו הראשונים במושג הזה, יעשה פירוש לפירושה. יש כאלה שאומרים שמכאן ראיה שאישה אף פעם לא נאמנת לומר מה שאמרנו לפני רגע, שנכסים שבידה הם, אין לבעלה בהם כלום. אז לכן היא לא נאמנת גם כאן. להגיד את זה, אנחנו צריכים לתת איזשהו פירוש. ולכן גם לא נאמנת לתת לפלוני. ויש שאמרו שגם אם אישה כן נאמנת, אבל זה רק בחייה, כי יש לה מוחזקות. אבל אחרי מיטתה, אנחנו צריכים לעשות פירוש לפירושה. זאת אומרת, אנחנו לא ניתן את זה למישהו שהיא אמרה, מכיוון שהיא לא מוחזקת בנכסים. אז ממילא, צריך להחזיר את זה לבעל, כי רוב הממון שמצוי ביד האישה, סביר להניח לו של הבעל. מה פירש באופן אחר? בחיי האישה, שאומר, צריך להחזיר את זה לאישה, כי ככה הוא מחזיר את החפץ. אבל אחרי מיטתה, היא לא יכולה הרי להגיד. אז מילה, הוא לא יצא ידי חובת השווה עד שהוא יברר למי הוא צריך להשיב.
והמפקיד לא נאמן, אז לכן הוא צריך להניח למי הוא צריך, הוא צריך לפרש למי הוא צריך לתת. בוקר טוב.